אנחנו לא בקייטנה, ואנחנו לא הולכים ליהנות מהארטיק. הארטיק זה כדי להשלים את פעולת ההתנתקות. בפעולת התנתקות זה לא רק להגיע למצב שאני בעיניים עצומות ואני מתגבר על הפחד, זה להגיע למצב שאני ממשיך כרגע לנוע ימינה ושמאלה, ואני שם את הארטיק בפה, ואני דרך החוש השישי גם מנטרל את הטעם. אני לא מרגיש את הטעם. אני מגיע למצב שאני לוקח ארטיק, שהארטיק הוא עם המון סוכר, ואני אוכל אותו, ואני לאורך כל הדרך מגיע למצב שאני לא מרגיש את הטעם, לבודד את הקור ואת החום, אני מסוגל לבודד את כל המערכת, ולהגיע למצב שאני באמת מתחיל ליצור פעולה של התנתקות, ואז שום דבר לא מרגש, לא מפחיד, לא מלחיץ, ואז אני מתחיל ללכת קדימה, ואני באמת מתחיל לבודד את גן הזקנה, ואולי באמת ככה אני אחיה אפילו עד גיל 300. ימינה, ארטיקים ביד, כל אחד לוקח אחריות על השני, קדימה, לא מחליפים זוגות, עדיין בעיניים עצומות, התנתקות. נעבוד על התרגיל הזה. מי לא מרגיש את הטעם? קדימה, מי לא מרגיש את הטעם? אין טעם? אין טעם, מצוין. עכשיו, בוא ניקח את הארטיק ונכניס אותו לפה ונסגור את הפה ונבודד גם את הקור. קדימה. שאנחנו לאט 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 במעגלים יורדים לתוך עומק האדמה ויורדים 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 ומתנתקים, ואני מחבר את כולם לממדים של אנרגיה אדירה. נשום מהאף, להוציא מהפה, רגועים, שלווים, כמה שאתם יכולים יותר. נגיע למצב שאתם יותר יורדים לעומק. אנחנו לאט לאט לא נרגיש את הרגליים. אנחנו נרגיש שאנחנו יורדים בספירלה כלפי מטה.